ערב טוב. אמרו לי שיש לי 60 דקות, וה-60 דקות האלה יתחלקו בדיוק, בעזרת השם, לשני חלקים. בחלק הראשון אני אביא דוגמאות, כמה דוגמאות לפסיקה של חכמים מהמזרח בכמה עניינים מודרניים, ולאחר מכן במחצית השנייה אני אדבר על היסודות הרעיוניים העקרוניים שמאפשרים ומעגנים את הפסיקה הזאת. ואני אומר בהמשך למה שאמר דוקטור דהן, שהפסיקה של חכמי המזרח היא בוודאי שונה בכמה מאפיינים, כפי שתראו, מאלו של בוודאי מי שדיברתם, החזון איש והרב משה פיינשטיין, היות וזה נכון מבחינה היסטורית לומר שחכמי המזרח לא היו רפורמים והם לא היו קונסרבטיביים, אבל הם גם לא היו אורתודוקסים. כל הקטגוריות האלה הם קטגוריות מודרניות שצמחו במאה ה-19 באירופה, ועל כן הרעיון הטבעי שהסתרר בכמה מחוזות שנאמנות לתורה ולהלכה היינו אורתודוקסיה, זה פרי של הצלחה, של תעמולה של קבוצה אירופאית מסוימת, אבל יש ספק רב בעובדתיות של הטענה הזאת. דבר נוסף, יש שם אנשים רבים שמתעניינים בנושא של היצירה של חכמי המזרח בגלל גאוות יחידה. אוקיי? הסבים והסבתות שלי היו ממרוקו, איזה רבנים גדולים היו במרוקו? זה נכון, היו רבנים גדולים מאוד במרוקו. הסבים והסבתות שלי היו מעיראק, איזה רבנים גדולים היו מעיראק? זה נכון, היו רבנים גדולים מעיראק. אבל האם שמעתם מישהו פעם אומר, הסבים והסבתות שלי היו מלטביה, לכן אני מתעניין ביצירה של הרב קוק? אוקיי, החשיבות והערך של הרב קוק הם לא תלויים בהיותו מלטביה, כמו כן האנשים מאנגליה רשאים להתגאות בצדק בשייקספיר, אבל החשיבות של שייקספיר זה לא אך ורק ובעיקר לאנשים שאבות אבותיהם חיו באנגליה. אותו דבר החשיבות של היצירה של חכמים בולטים מארצות צפון אפריקה והמזרח התיכון איננה דווקא עבור אנשים שהוריהם או הסבים שלהם באו משם, אלא זה פן חשוב שיכול להעשיר את המחשבה ואת ההתייחסות של כל אדם יהודי באשר הוא באשר היא. אוקיי, דבר ראשון נתחיל, כאן יש לכם, המקורות האלה עברו תלאות מאז שאני שלחתי אותם בצורת מסמך PDF, אני רואה שזה בקאם סקאנר ולכן זה יצא קצת מעובד. הנושא הראשון, עמדות הלכתיות בשאלות השעה, ויש לנו טקסט של הרב שבתאי בחבות. שבתאי בחבות נולד ב-1870 ביפו והפך בין שתי מלחמות העולם, הוא נהיה לרב הראשי של ביירות ולרב הראשי של לבנון, ושם הוא נפטר ב-1948. וכאן הוא כותב, הוא שלח מכתב לידידו הרב הדיה, הרב עובדיה הדיה: ראיתי בחוברת כל תורה בתשרי מרחשוון תפריש סדי ג' שזה סתיו 1932, מכתב מהגון קוק, הרב ארבון, אוקיי, הרב קוק, בעניין שינוי המבטאים בין העדות השונות, ועמדת הרב קוק הייתה שכל אחת מהעדות אינו רשאי או אינה רשאית לשנות את מבטאו בתפילותיו ובירכותיו, ומחויב הוא לקיים מנהג אבותיו משום ואל תיטוש תורת אמך ואל ישנה ממבטא למבטא והאריך בזה. אוקיי, הרב קוק, כאן אתם רואים, היה בעל עמדה שמרנית, הוא לא רצה שאנשים ישנו את המבטא שלהם. מה שבאמת עמד על הפרק בפועל זה שביישוב החדש בארץ ישראל בעקבות בן יהודה
הייתה תחייה של השפה העברית המדוברת, והמבטא היה מבטא שנקרא מבטא ספרדי. תגידו, איפה החטא והעין? זה בגלל שהוא לקח את האנשים שעלו מהבלקנים, מסלוניקי. בסלוניקי לא היה חטא ועין, למה? כי זה אזור השפעה טורקי. אוקיי, סלוניקי הייתה תחת טורקיה, בטורקיה אין גרוניות. אז היהודים שם דיברו עברית, אבל בלי גרוניות, אבל לא באשכנזית ולא בתימנית וכולי, והרבה אנשים שחיו בארץ ישראל כבר הורגלו כך לדבר. ועכשיו מה קורה שמגיעים לבית כנסת? האם הם פתאום יחליפו את המבטא שלהם כדי להתאים מאיפה בא הסבא והסבתא שלהם? הרב קוק אומר, בוודאי, כל אחד צריך שיהיה לו שני מדורים בראש, אחד לכל הפעילות היומיומית שלו בעברית, ואחד זה כשהוא מגיע או היא מגיעה לבית כנסת, עוברים סוויץ' והופכים פתאום ליוצאי ארצות המוצא. וזה ערך, אל תיטוש תורת אמך, אומר רב בחבוט, לא ולא, זה לא ערך. כל המבטאים הקיימים בעם ישראל כיום זה כתוצאה מהשפעת העמים שם חיו היהודים. והוא נותן כל מיני דוגמאות איך מדברים עברית בגרוזיה, איך מדברים עברית בפולין, איך מדברים גליציאן, אוקיי, בויריך, אטו, אוקיי, כל מיני דוגמאות. והוא מביא, דרך אגב, לא בקטע שלפנינו, הוכחה. הוא אומר, לא יכול להיות שבויריך זה מבטא נכון. למה? בתרגום ה-70, כאשר עושים תעתיק על שמו של העוזר האישי של ירמיהו הנביא, שזה היה ברוך, אז לא כתוב בויריך. או, אז רואים פתאום הוא מביא ראייה בדיון הלכתי של מה? של תרגום ה-70. אתם למדים מזה שהוא ידע גם יוונית. ואחרי שהוא מעריך בכך שהטעויות או השינויים במבטא זה לא ערך, זה ברוך, לא בו ערך אלא ברוך, הוא אומר כאן בשורה 20, ועוד אף למתוני, כלומר אפילו נניח כדרכו של הרב קוק לשיטתו, היה לו לערוך שאלה זו לאספת גאונים, לדון בה בכובד ראש, ולא לחסום לנו את הדרך בייאוש שכזה, עד שיתאספו בלשכת הגזית. זהו, הרב קוק אמר, שתגיע הסנהדרין, היא תטפל ותחליט איזה מבטא הוא המבטא הראוי. ועכשיו מה אומר הרב בחבוט? ואם אמנם, אם יתמהמה חכה לו, למי? למשיח. אך הלא בידינו לסולל לו את המסילה. ממי הייתם מצפים שיגיד דבר כזה? מהרב קוק, נכון? לא. זה לא מה שאמר הרב קוק. הרב קוק אמר, אנחנו קופאים על שמרנו עד שתגיע סנהדרין. והוא אומר, לא, אנחנו יכולים לסולל לו את המסילה, שזה בעצם הנחת העבודה של כל התנועה הציונית הדתית, שאנחנו בוודאי מחכים לבוא המשיח, אבל בואו נראה מה אפשר לעשות בינתיים. אשר בזה תלוי בעניין הארץ והאחדות והשלום לכל המפלגות. ויש בזה, כלומר, בהימנעות מההאחדה של המבטא, גם חילול השם. למה יאמרו הגויים אשר הם מדמים כאשר נמצא אצלם אורתודוקסים ופרוטסטנטים וכולי, והוא גר בלבנון? לבנון זה ארץ עם המון עדות שונות ומשונות. אז הם יחשבו שכאשר נמצא אצלם אורתודוקסים ופרוטסטנטים, כן נמצא בין היהודים האשכנזים והספרדים. ואנוכי משער כי הגאון שלי, הרב קוק, לאו מרחתים עלה, לא ייתכן שהוא באמת כתב את המאמר הזה, כי נזהר עד אהרון כעתה, רודף שלום וכו'. אז כאן אנחנו רואים, א', שהרב בחבוט התייחס לבעיות השעה, חשב שהפתרון ההלכתי צריך להיות פתרון דינמי, לא להשאיר את הדברים כפי שהם היו, לא ייחס ערך סיגולי שאם עשו משהו בעבר באופן אוטומטי זה טוב. הוא אומר, אין דברים שהיו בגלות וזה כתוצאה מכל מיני שיבושים, וזה לא דבר שצריך
לשאוף לשמר, אלא הבה נסול את המסילה למשיח על ידי פעילות הלכתית יזומה שלנו. אגב, בהרבה דברים הרב קוק בתחום המחשבתי היה מאוד נועז, בתחום ההלכתי היה מאוד שמרן. אוקיי, דוגמה ב', הרב יוסף חיים מבגדד, גדול חכמי עיראק בעת החדשה, הוא כתב עשרות ספרים, אבל אחד מהם נהיה להיט בקרב הציבור, ספר הלכות שנקרא בן איש חי. אוקיי, זה לא כמו בצבא שיש בן אישי, זה בן איש חי, וזה ספר הלכות מסודר על סדר פרשות השבוע, אבל המבנה שזה אוטונומי. והרב יוסף חיים בין השאר התייחס בכמה מקומות לשאלה האם זה נכון וראוי לשלב לימודים כלליים, לימודי חול, יחד עם לימודי קודש. וכאן יש לכם קטעים מתוך דרשה שהוא נשא בחנוכה של מבנה חדש לבית ספר אליאנס, אחד מבתי ספר אליאנס בבגדד, ב-1903. הרב יוסף חיים כבר היה בשנות ה-70 לחייו, הוא נולד ב-1835, היה בגרות מלאה, הוא הבין מי נגד מי, והוא נשא נאום בחנוכת המבנה של האליאנס. ובכל בתי ספר של האליאנס, בניגוד למה שחלק מהאנשים אומרים, היו לימודי קודש. והיו לימודי חול. לימודי הקודש בדרך כלל לקחו רבנים מקומיים שילמדו את זה. אומר הרב יוסף חיים, ידוע כי זמן הטוב והיפה של הלימוד אצל האדם הוא בעודו נער קטן בשנים, שאין מותר עליו מסע פרנסת גופו, וגם אין תלוי בצברו מסוי פרנסת אישה ובנים, וכפי הטבע תהיה דעתו צלולה, ומה שילמוד יחרות על לוח ליבו ולא ימוד. ועל כן יאותו לעסוק עם הנערים בעודם קטנים בשנים בשני הלימודים הללו, אחת של תורתנו הקדושה ואחת של דרך ארץ, שהיא לשון וכתיבה וכיוצא בהן, והתעסק עמהם בשני לימודים אלו בזמן אחד, שהוא זמן הנערות שדעתם צלולה. עכשיו, היו אנשים שאמרו שבכלל לא צריך ללמוד לימודי חול, והיו אנשים אמרו לו, קודם ימלא את קריסו שעשו פוסקים, ואז אחרי זה, אם יגיע אי פעם אחרי זה, ילך ויעסוק בלימודים כלליים. אומר הרב יוסף חיים, לא, זה טעות. מה שעושים בבתי ספר אליאנס, שיש זה לצד זה גם לימודי חול וגם לימודי קודש, זה הדרך הראויה לכתחילה. ועל זה אמר התנא בפרקי אבות, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שיגיעת שניהם במקביל משכחת עוון. כלומר, ראוי ויפה שתעסוק בשני לימודים של תורה ושל דרך ארץ בזמן אחד, יען כי יגיעת שניהם ביחד משכחת אבון. מה זה אבון הזה? כוח הרע אשר עצור בלב האדם מצד החומר האחור שבו, כי יהיה עסקו במושכלות. אם הוא ילמד, הוא יעסוק בדברים אינטלקטואליים, בדברים רעיוניים, בדברים בעלי ערך, ולא יצא הרע שבו מן הכוח לפועל לעשות מעשים רעים. אז אנחנו רואים שלעסוק במושכלות זה מה? גם לימודי חול זה העיסוק במושכלות, וזה מקדם לצד לימודי התורה רמה רוחנית, מוסרית, ראויה. ועל זה רמז הכתוב, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. עכשיו, איפה זה נמצא? בשיר השירים. עכשיו, בשיר השירים, מי זה המחבק? הגבר? האל, הקדוש ברוך הוא, אוקיי? ואנחנו, עם ישראל, המחובקים, אוקיי? אז שמאלו של האל תחת ראשי, וימינו תחבקני, הוא כי העולם רמוז באות ואו, פה הוא נכנס כדרכו, הוא אוהב להביא דברים מהקבלה, שמספרו שישה, והעולם הוא שש קצוות, שהם מעלה ומטה, וארבע רוחות, יש שישה כיוונים בסיסיים, וזה הוו.
ויש עוד טעמים אחרים ברמיזת עולם הזה באות ו, אבל הוא לא ייכנס לזה. וידוע עסק התורה נקרא ימין, שהוא חזק ומיומן, ועסק דרך ארץ, שהוא השייך לעולם הזה, נקרא סמול, שהוא יד כהה. ולזה אומר סמולו תחת לראשי, רצונו לומר שמאל, ואו, שהוא עסק דרך ארץ תחת לראשי, שיהיה עוסק בו, וגם עוד, וימינו, קרי בימין, ואו, שהוא עסק התורה, תחבקני, שאעסוק בו, בזמן שאני עוסק בדרך ארץ, שאחוז בזה, ובזה ביחד בזמן אחד, כי האדם רואה סימן יפה בלימודו באופן זה, אבל אם נחשוב, נחזור לשימוש שלו במטאפורה, לפי הבנתי, הוא המציא את הקישור הזה שבין שמאל וימין, מקשיר השירים, לבין לימודי קודש ולימודי חול, אז אנחנו נראה שעל ידי עיסוקנו בלימודי קודש, ימין האל מחבקת אותנו, ועל ידי עיסוקנו בלימודי חול, זה גם כן קשר עם האל. עכשיו, זה לא לגמרי מפתיע אם חושבים את זה, כי הרבה אנשים אומרים, בצדק רב, שנפלאות הבריאה וההוויה הם גילוי מובהק של האל. מי ברא אלה? האל. אז הכרת המציאות הטבעית, האנושית וכולי, זה גם לימודים של התגלות האל במציאות, כמו שהתורה זה התגלות של האל, ועל כן שני הלימודים האלה יכולים להיות וצריכים להיות בעלי מקור ומשמעות של חוויה דתית. עכשיו, הנקודה החשובה כאן לענייני זה שלעיתים אנשים שבאים מחוגים דתיים מצדיקים לימודי חול מסיבות פרגמטיות. צריך פרנסה, צריך זה, מה נעשה? אז הבן אדם צריך לדעת את כל הדברים האלה כדי להתפרנס. אבל המהלך כאן של הרב יוסף חיים מוסיף לזה נדבך הרבה יותר גבוה וחשוב, כי הוא אומר, יש ערך ומשמעות דתית לעיסוק בלימודים כלליים. טוב, עכשיו אנחנו צריכים, הסדר הדפים פה משתבש, ואני חושב שצריכים, זה העמוד השלישי שכתוב למעלה, הרב בן ציון מאיר חי עוזיאל, היה רב ראשי של תל אביב יפו, עד 1939, יליד העיר עתיקה בירושלים, בן למשפחה ספרדית ותיקה, מקורה בסלוניקי, לפני זה מגורשי ספרד, והרב עוזיאל ב-1939 התפנה להיות הרב הראשי הספרדי של ארץ ישראל המנדטורית, ראשון לציון, כך שקרה שכאשר ב-1948 התחילה המדינה, הרב עוזיאל היה הרב הספרדי הראשי הראשון של מדינת ישראל. עמיתו בתפקיד היה הרב הרצוג. כנראה זו הייתה השעה היפה של הרבנות הראשית. לא שרב קוק ורב יעקב מאיר היו ביחד. והרב בן ציון עוזיאל כותב שני הקטעים שאני הבאתי ממנו כאן, הוא כותב בהמון דברים, אבל שני הקטעים שאני הבאתי כאן זה על היחס שלנו כלפי לא יהודים במדינת ישראל. והראשון זה מתוך תשובה הלכתית שלו בשנת שיצא לאור בשנת תפשין 1940, והוא כותב, אחת השאיפות היותר גדולות של עם ישראל היא גאולת המשפט הישראלי ולהעמיד משפטי התורה על תילם. ואחד מיהודי הגאולה הכי חשובים הוא, ואשיבה שופטייך כבראשונה. ובכן, אוקיי, אז הנחת היסוד שלו זה שהתורה צריכה לעבוד בסיס למערכת המשפט שתקום במדינה היהודית המתרקמת והולכת. ובכן, ושוב המשפט לידינו, ושופטי ישראל ישבו כיסות למשפט, והתורה תהיה השופטת בכל דבר שבין איש לרעהו, הנוכל לאז לקבל עדות של לא יהודי ולדון על פיה. עכשיו, מה התשובה בהלכה?
זה לא שאלה, נכון? זה לא שאלה למה עדות, גוי פסול לעדות. לא מקבלים עדות של גוי בכלל. בעיגון, כדי להתיר אישה עגונה, אם הגוי לא בא בתור עד, אלא בתור משיח לפי תומו, והוא מספר איזה סיפור, ותוך כדי זה אנחנו מבינים שאדם איקס מת, אפשר לסמוך על זה, אבל בבית משפט, העמדה, אבל איך פותח הרב עוזיאל? הרי נוכל אז לקבל עדות של לא יהודי ולדון על פיה? להשיב בשלילה אי אפשר. לפי שאין זה ממידת הצדק האזרחית לפסול אל העדות, אלה היושבים איתנו ונושאים ונותנים עמנו באמונה ותום לב. עכשיו הרב עוזיאל גדל בעיר העתיקה, הוא דיבר ערבית שוטפת, היו לו שכנים ערבים, הוא גדל בתוך הערבים, והוא הכיר שבאופן בסיסי הרוב של הציבור הערבי זה אנשים הגונים. שימו לב, הוא כותב את זה, הוא מדפיס את זה אחרי פרעות תרצב תרצת ב-1940. זה לא ערער את ההסתכלות הבסיסית שלו על האנשים האלה, והוא אומר, אין זה ממידת הצדק האזרחית. עכשיו, מה? מידת הצדק האזרחית זה שיקול הלכתי? כן. הרעיון שצריך או יכול להיות ניתוק בין התורה ובין המוסר, זה רעיון שהרב עוזיאל בחלומות הכי גרועים שלו לא חשב שיהיה מי שיגיד את זה. זה טיעון אחד. והאם לא היינו מתמרמרים אנחנו כאשר פסלו אותנו בארצות גלותנו לעדות? כמובן אפשר להגיד, ודאי, זה לא בסדר. יהודים צריכים לקבל את עדותם, הגויים האלה. אבל שאנחנו צריכים לקבל את עדות הגויים? אוקיי, אבל מה זה מחזיר אותנו לרעיון הכללי של התורה שאומרת, תלמדו מהניסיון שלכם, שאם עשו לכם דבר רע, אל תעשו, נפגעתם, סבלתם, דשנא הלך, לחברך לא תעבד. אוקיי, הוא אומר, אנחנו רגשנו נפגעים כאשר היינו ברוסיה, או היינו במצרים, והמשפט המקומי פסל את העדות של היהודים. אז אנחנו יודעים בעצם שזה לא הוגן. אנחנו עכשיו נעשה את זה ללא יהודים שבקרבנו? ואם בכל העולם הנאור נתקבל חוק כזה להאמין את כל אדם בעדותו מבלי הבדל של דת וגזע, כן, בעצם עברנו מהמשפט הקודם, פסלו אותנו בארצות גלותינו, עכשיו בצרפת, בארצות הברית, בארצות הזה קבעו שדת, גזע ומין הם לא עילה לפסול אנשים, וזה נתקבל בכל העולם הנאור, איך נעשה אנחנו הבדל זה? אפשר להגיד, מה? העולם הנאור, העולם הנאור, אנחנו צריכים להתחשב בעולם הנאור? אומר הרב קוק, כן. העולם הנאור מהרבה בחינות, הוא מאוד נאור. הוא התקדם הלאה מהרעיון שצריך לפסול אנשים לבסיס דת, גזע ומין, ואנחנו צריכים להכיר בכך שזה ראוי ולא להפריש את עצמנו מהקהילה הזאת. ולהשיב בהחלט לחיוב גם כן אי אפשר. שמה, שאפשר לקבל עדות של גוי, כי הלא הלכה פסוקה שנינו. אקום, גוי פסול לעדות אפילו בדיני ממונות, כדאמרינן, וכמה בני ברית, למיעוט אקום, ודין זהו הלכה פסוקה, אקום ועבד פסולים לעדות. אז מה יש לנו עכשיו? יש לנו פער בין ההלכה המקובלת ומה שראוי מבחינה מוסרית וערכית ואנושית. מה נעשה?
אוקיי, אז יש תשובה ארוכה שאני לא אכנס לזה של הרב עוזיאל. הוא נכנס לזה והוא אומר, מה שאנחנו נעשה זה אנחנו צריכים להשתדל לצמצם את הפער הזה לכיוון של מה? שההלכה תחפוף למה שמוסרי וראוי ונכון. ויש לו תשובה ארוכה שהוא מראה, הוא ינתח ארבע שיטות בהלכה מדוע גוי פסול לעדות, ומציע פתרון איך לאפשר במדינה יהודית שתקום, שבדין האזרחי, לא בחופה וקידושין, שזה טקס דתי פרופר, בדין האזרחי עדותו של גוי תהיה קבילה. תוך כדי מלחמת השחרור כתב הרב עוזיאל מאמר שהתפרסם בכתב העת סיני בגיליון תשרי אדר ב', חצי הראשון של תש"ח, זה לפני הכרזת המדינה, ערב הכרזת המדינה. הוא מדבר על כל מיני דברים שצריכים להיות במדינת ישראל, והוא אומר בין השאר בעניין שדיברנו בו, לא אנו ולא בנינו אחרינו עד עולם נחשוב להטיל לחובה את מצוות התורה לעמים לדתיהם אשר ישבו בארצנו ומדינתנו, ולא נפלה אותם לרעה במאומה, ואף לא נפגע במה שהוא בחירותם וברגשותיהם הדתיים ובמקומות המקודשים להם לשעבר ואלה שיקומו לעתיד. כלומר, אנחנו נאפשר לדתות אחרות להקים מקומות דתיים, מקומות פולחן במדינת ישראל. וזה לא רק מפני תנאי המדינה שהטילה עלינו עצרת האומות. עכשיו כאן, למי שזה, כאן הוא רומז לרב הרצוג. הרב הרצוג שהוא נשאל האם יהיה שוויון זכויות ושוויון מעמד ללא יהודים במדינת ישראל, אז הוא אמר, תראו, אנחנו קיבלנו בכלל את ארץ ישראל מהאומות המאוחדות והחלטת החלוקה של כ"ט בנובמבר בזכות ועל בסיס הרעיון שאנחנו נעמוד בנורמות הבינלאומיות של האומות המאוחדות, ובכלל זה שוויון זכויות ללא יהודים, ולכן מה? אנחנו אין לנו ברירה אלא לעשות את זה. אבל לא זו עמדת הרב עוזיאל, והוא אומר, לא, זה לא רק מפני תנאי המדינה שהטילה עלינו עצרת האומות, אלא את זאת נעשה מתוך הכרתנו ומצפוננו שהיא מורשת אבות, ומפני מצוות התורה המחייבת אותנו אהבה וכבוד, שוויון זכויות וחופש דתי ולאומי לכל עם ולכל איש היושב בארצנו בשלום ובנאמנות. אז אלו שני קטעים של הרב עוזיאל בנושא הזה. והנושא האחרון של הרב יוסף מסס, אני אקצר בו. ההלכה קובעת שבשני מקומות, בחולין ובעירובין, שיהודי שמחלל שבתות בפרהסיה או יהודי העובד עבודה זרה, דינם מבחינת השותפות שלהם בחיים הדתיים היהודיים כגוי. אוקיי? כתוב שחור על גבי לבן וזה נפסק להלכה. עכשיו מה עושים? שבעת החדשה יש יותר ויותר יהודים ויהודיות שהם לא שומרי שבת, עובדי עבודה זרה. עבודה זרה בכלל זה לא מאוד פופולרי בימינו, אבל לא לשמור שבת, לחלל שבת בפרסיה, יש מעניין תלפים. אז הוא נשאל ב-1939, בעת שהוא בדיוק עמד לקראת סיום תפקידו בתור רב באלג'יריה, ועמד לחזור להיות רב במרוקו, ששם הוא נולד בגדל, הרב יוסף מסס, נשאל על זה, והוא אומר, מי ששאל אותו אמר, בוא נגיד שהם כאילו אנוסים. כי זה כל הרעיון של מה? תינוק שנשבע. מה זה תינוק שנשבע? זה מישהו שככה גדל
ומה הוא... אז לכן הם סוג של אנוסים, ולכן אי אפשר להפיל עליהם את התיק הזה. אומר, זה לא רציני, האנשים האלה הם לא אנוסים. רבים מהאנשים האלה גדלו בבתים מסורתיים, וביותם בגיל העשרה, ואחר כך עזבו, מה זה אנוסים? אומר, ועכשיו אני קורא מצד שמאל, בטור השמאלי, אמנם מצינו להם תקנה ממקום אחר, והוא, כי בעוונותינו שרבו להאריך גלותינו, רבים עתה עם הארץ המחללים שבתות השם ומועדיו, ורוב מסענו ומתננו, כלומר האינטראקציות שלנו, הוא עמהם, ותמיד עמנו בחברה, נכנסים לבתינו, ונכנסים אנו לבתיהם, ולא יש, כלומר אין, סעודה ומשתה של מצווה ושל רשות, גדולה וקטנה, שלא נשב עמהם יחד, ובפרט בבתיהם, בזבד הבת. מה זה זבד הבת? זה מה שאנשים קוראים בטעות בריטה. בריטה זה מערכת לטיהור מים. זבד הבת זה השם המקורי האורגינלי של טקס שעושים שמגיעה תינוקת. באות ברית, ברית מילה, בדיון הבן, חתונות וכו'. ואם נבוא לאסור מגעם ביין, אפילו ברמז קל ובתנועה קטנה, כן, כולם אוכלים, מישהו עובר, בעל השמחה או מישהו אחר, בואו נפתח להם את הבקבוק, נמזוג לכם. מה קורה? אנחנו יודעים שבן אדם הזה לא שומר שבת, אז כולם התחילו להסתכל אחד על השני, לא, לא, תודה רבה, אנחנו עכשיו לא רוצים יין, בדיוק שתינו. אבל הבן אדם הזה או יבין, אוקיי. ואם נבוא לאסור מגעם ביין, אפילו ברמז קל ובתנועה קטנה, נצא לריב מהר, ונבעיר את המחלוקת עד לב השמיים, ונגרום לזה גדול בידינו, לעצמנו, על ידי היוותם ושנאתם של מי? של היהודים שהם לא שומרי שבת. ואפשר שיבעטו אפילו במעט המצוות שעושים, ויכפרו בכל חלילה, ברגע שהם יראו שאנחנו מתייחסים אליהם אפקטיבית, בחיים הדתיים, כאילו שהם גויים, לא עולים לתורה, לא משלים עם עניין, נוגעים ביין, זה כאילו גוי נגע ביין וכן הלאה, מה הם יבינו? שאנחנו לא רוצים אותם, ביי. ולכן, ראוי להקל בדבר אפילו מפני השלום לחוד שגדול כוחו, שמחשש המחלוקת כדי למנוע מחלוקת התירו חז"ל, לדחות איסור לדבריהם, איסור דרבנן, בקום עשה לעבור אקטיבית. איסור דרבנן הוא דאורייתא, איסור דאורייתא בשבע אל תעשה, כמו שכתוב בשדה חמד, הוא מצטט, מי שיראה בשדה חמד, אנציקלופדיה הלכתית ענקית שחיבר הרב חיים חזקי המדיני, שבחרית ימיו היה הרב הראשי של חברון, ונפטר ב-1905, ומה יוצא שם? יוצא שבכל מערכת נורמטיבית יש הרבה נורמות. בו זמנית, מהחיים הרגילים אנחנו רגילים, באותה עת חלות עליי חובות ביותי בעל של אשתי היקרה, ביותי אבא לביתי היקרה, ביותי סבא, ביותי אבל מחויב כלפי כל מיני גופים חיצוניים, איפה המקום העבודה, מקום זה, הבית כנסת, אז אני נטבע ומחויב בכל מיני דברים, ולעיתים יש מה? התנגשות נורמטיבית, אני לא יכול לקיים את כל הדברים שאני צריך לעשות בו זמנית בבת אחת ויש מתח וניגוד, אז מה אני צריך לעשות? אני צריך לתעדף מבחינה נורמטיבית איזה נורמה היא עכשיו אני אשים אותה בצד כדי לממש ולהגשים נורמה אחרת שהיא כאילו פחות יותר חשובה. או מרכזית, אומר הרב מסאז, אמנם כתוב בגמרא שמחלל שבת ורסיה דינו כגוי, אבל גם כתוב גדול השלום וצריך למנוע מחלוקת. אם יהיה לנו ניגוד בין שתי הנורמות האלה, מה צריך לנצח? גדול השלום. אנחנו נשים בצד את כל הסוגיה של אנשים אליהם כגויים? לא. אוקיי? אוקיי, ומהטעמים הנ"ל אנו בשורות המקילים לעלותם לספר תורה, לקרוא את ההפטרה ולצרפם לעשרה לכל דבר שבקדושה. אנחנו, ביודענו את מה שכתוב שאנשים אלה כגויים,
מתעלמים במכוון מכוח התורה של גדול השלום, ואנחנו אומרים מבחינתנו בחיים של הקהילה שלנו, האנשים האלה הם שותפים מלאים. אנחנו לא רוצים לייצר קהילה נפרדת, אנחנו לא רוצים לייצר קהילה של שומרי שבת שלא שומרי שבת. יש חלקות בבית העלמין, חלקת שומרי השבת גם במיטתם לא נעה להם להיות יחד עם אנשים שבחייהם חיללו שבת. אז לכן כאן אנחנו רואים שהדבר הזה שהוא מאוד אופייני באופן בסיסי, לפחות עד שהגיע ש"ס לגישה הספרדית, זה לא קרה בטעות, זה החלטה מכוונת של גדולי הרבנים להיות מכילים, לא להתייחס בשלילה לאנשים שהם לא דתיים, וכל מי שרוצה להשתלב בחיי הקהילה ובחיי הזה, לקבל אותו, לעודד אותו ולטפח אותו. עכשיו נשאלת השאלה, מה הבסיס העקרוני, הרעיוני, שאפשר את סוג הפסיקה הזאת, ויש עוד פסיקות כהנה וכהנה. בשביל זה יש רבנים שהם יכולים לשקול את הדבר הזה. עכשיו הקטע שאני אקרא עכשיו, זה כתוב אצלכם, זה בעמוד האחרון, זה מתוך המבוא של הרב יוסף חיים מבגדד, זה ספר שאלות ותשובות שלו רב פעלים, כרך א' ב-1901, ושם במבוא הוא מתאר כל מיני גישות לפסיקת ההלכה, ובין השאר הוא כותב, עוד יש בבעלי תשובות, באנשים שמשיבים הלכה, שני סוגים בעניין אחר, והוא דיבר קודם על משהו אחר. אם יש נשאל שאלה בעניין אחד, הוא זריז ונזכר לדפוק על דלתי הספרים של כל בעלי התשובות, ראשונים ואחרונים, אחרוני אחרונים, מקטון ועד גדול עד זמנו, ואפילו על ספרים אשר מחברם עודנו בחיים. הוא רוצה לדעת כל מה שנכתב בנושא הזה, בלי קשר האם הבן אדם הזה הוא מחייב אותי לקבל את הפסק שלו כי הוא גדול, חשוב, מהראשונים. לא, הוא רוצה לדעת כל מה שאי פעם נכתב, כוונתו לחפש חיפוש מחיפוש כדי לראות ולדעת דע כל חכם אשר ידבר בעניין זה שנשאל בו. ודיני דרך זה, שהוא בהמשך יגיד שזה דרכם של החכמים הספרדים, הוא מה טוב ומה נעים. למה? חדה, אם ימצא חכם ומחבר שנכנס בעניין כזה, וגם הוא, מי? הפוסק שעכשיו מחפש לפסוק, מסכים בעניין כהסכמתו. מה זאת אומרת? הבן אדם עכשיו נשאל שאלה הלכתית, הוא מתחיל לחפש, אבל שימו לב, הוא מחפש, אבל יש לו כבר אינטואיציה ותחושה מה הכיוון הנכון. ועכשיו מה הוא מחפש? האם האינטואיציה הזאת היא לגמרי מפוקששת, או שהיה לפחות אדם אחד בתולדות ההלכה שגם כן נקט בגישה הזאת? אם ימצא חכם מחבר שנרס בעניין הזה, וגם הוא מסכים בעניין כהסכמתו, נמצא הדין אשר נשאל עליו לעשות מעשה נפסק על פי דבריו ועל פי דברי אותו חכם, ואין זה דן יחידי. מה זה דן יחידי? המקור כתוב בפרקי אבות, אל תהי דן יחידי, שאין דן יחידי אלא אחד. היינו, העצה המקורית זה למי שיושב בדין, ובאים לפניו אנשים וטוענים טענות, יותר טוב אל תהיה יחיד. יכול להיות, מוכר, רב נחמן היה יחיד, היה פוסק בדיני ממונות לבד, אומר, זה העצה של חז"ל, אל תהיה דן יחידי, שאין דן יחידי אלא אחד, תשב בדין עם עוד אנשים. כאן השימוש הוא מטאפורי, מדובר בפוסק שעכשיו יושב בחדר העבודה שלו ומנסה לגבש מענה לשאלה הלכתית שהוא נשאל, ואומר, תחפש בכל הספרות ההלכתית, כמה שיותר תדע מה אתה יכול לגלות, שיש עוד מישהו
ואז אתה לא תהיה דן יחידי. מה אנחנו לימדים? שאם אתה, יש לך אינטואיציה כזאת, ומצאת עוד בן אדם אחד שזאת גישתו, מה אתה יכול לעשות? לפסוק הלכה. אתה לא צריך לפסוק על פי רוב. אתה לא צריך לצאת ידי רוב הדעות. אתה צריך לעשות לפי מה שאתה מבין שזה נכון. עצה טובה, תמצא לפחות עוד מישהו. במובן הזה, ככל שמישהו יודע יותר מקורות בהלכה, מה קורה? יש לו יותר דרגות חופש. כי יש יותר ויותר סיכוי שהוא ימצא עוד מישהו שנוקט את העמדה שלפי דעתו ראוי לנקוט בעמדה הזאת. טוב, יש עוד הרבה מה לומר על הדבר הזה, אבל הנה יש גישה עכשיו של גדול חכמי עיראק בעת החדשה שמדבר על מה? שתפקיד הידע ההלכתי זה לאפשר דרגות חופש לפוסק, לא להיות כפוף דווקא למה שכולם חשבו, בגלל שכל דין צריך לדון לגופו של עניין, ואתה עכשיו ככל שתשלוט יש לך יותר דרגות חופש בפסיקה. למטה באותו עמוד קטע ממבוא, מהפתיחה של הרב עוזיאל שכבר ראינו קודם, לכרך הראשון של שאלות ותשובות משפטי עוזיאל שיצא לאור ב-1935, וכך הוא כותב שם: תנאי החיים, שינויי הערכים, תגליות הטכניקה והמדע מולידים דור דור שאלות ובעיות חדשות שדורשות פתרונם. עכשיו, מה מפתיע בכל הדברים שהוא אמר שמחייב פתרון חדש? תנאי החיים, פשיטה, תגליות הטכניקה והמדע, כולנו יודעים. מה מפתיע? שינוי ערכים. שינוי ערכים. אם יש בחברה שינויי ערכים, זה מציב בפני חכמי ההלכה אתגר, והם לא יכולים או צריכים לפסול באופן אוטומטי שינוי כזה. אין אנו יכולים להעלים את עינינו משאלות אלה ולומר חדש אסור מן התורה. היה בני בראון, בטח הוא סיפר לכם החדש אסור מן התורה. מאיפה בא הביטוי חדש אסור מן התורה? זה המקור. המקור זה שתבואה חדשה שקצרו אותה אבל עוד לא הביאו את העומר ואת הביקורים, לא יכולים לאכול את זה. בחלק הראשון של המאה ה-19, בן אדם בשם משה סופר, שכתב ספר חידושי תורה משה סופר ונוצר ראשי תיבות חתם סופר, שהוא הנהיג את האורתודוקסיה, הוא המציא יחד עם חבריו את האורתודוקסיה בתור תגובת נגד לרפורמה באירופה במחצית הראשונה של המאה ה-19, ומה הוא אמר? אנחנו לא צריכים להתווכח עם כל אחד מהטענות של הרפורמים שמביאים לכאורה כל מיני ראיות שמה שהם רוצים לשנות זה במסגרת ההלכה. לא. העמדתנו העקרונית זה לנפנף את כל ההצעות לשינויים. למה? החדש אסור מן התורה. ברגע שזה חדש, זה פסול. מה התורה דורשת מאיתנו? לעשות את מה שתמיד עשו. שזה קצת מזכיר את עמדת הרב קוק עם המבטאים בהתחלה, נכון? אוקיי. אין לנו, עכשיו הוא ידע טוב שזאת עמדת החתם סופר וזאת קריאת הדגל של ההנהגה הרבנית האורתודוקסית באירופה. אין לנו יכולים להעלים את עינינו משאלות אלה ולומר החדש אסור מן התורה, כן לומר כל דבר שלא נזכר מפורש בדברי קדמוננו הרי הוא בגדר האסור. ומכל שכן שאין לנו הרשות להורות בו יותר סתם משיקול דעתנו בלי ראיות, ולא להשאיר אותו כהלכות עמומות וסתומות שכל אחד ינהג בו לפי דעתו. זוהי חובתנו לפשפש בהלכות, ללמוד סתום מן המפורש ולבקש פתרון מתורתם של הראשונים. ואנחנו נגיע לפתרונות מתוך התורה, והפתרונות האלה לא בהכרח יהיו זהים חד-חד ערכית למה שעשו עד כה, אבל זה יהיה מבוסס ומעוגן בהלכה.
עכשיו, בצד השני של מה שהופס אצלכם בתור עמוד הראשון, הרב אליהו חזן. עכשיו, הרב אליהו חזן נולד באיזמיר שבטורקיה, ב-1845 בערך. בגיל צעיר הוא הגיע לירושלים, והוא גדל ולמד אצל הסבא שלו, שנקרא חיים דוד חזן, והיה ראשון לציון, הרב הראשי של ירושלים. ב-1872 הוא היה בן 26 בערך, הוא נשלח כשדר ביתר הקהילה הספרדית בירושלים לצפון אפריקה. ושם הוא עבר בין הקהילות השונות, ובכלל זה הגיע לאלג'יריה. 1872, בדיוק שנתיים לפני כן קרה מהלך דרמטי באלג'יריה, שהממשלה הצרפתית אשר שלטה באלג'יריה כבר מאיזה 40 שנה קודם, היא כבשה את אלג'יריה והכריזה על אלג'יריה כחלק אינטגרלי מצרפת. רגע, יש באמצע הים התיכון? בסדר, הוואי היא מדינה של ארצות הברית, למרות שיש זה 5,000 קילומטר ים באמצע, אז גם אלג'יריה הייתה חלק רשמי מצרפת, אבל הילידים המקומיים לא קיבלו אזרחות צרפתית. ב-1870, 40 שנה אחרי הכיבוש הצרפתי ואחרי לובי מאוד חזק של היהודים בצרפת, ממשלת צרפת החליטה, שר הפנים קרמיה היה יהודי, והם החליטו להעניק חד צדדית אזרחות צרפתית מלאה לכל איש ואישה יהודים באלג'יריה. לפתע הדין שהחל על יהודים אלג'יריה לא היה הדין הרבני הדתי, לא בענייני ממונות ולא בענייני נישואים וגירושים. מי שרוצה להינשא ולהתגרש, בשביל זה יש ראש העיר, הולכים ונרשמים שם. רק נישואים אזרחיים יש בצרפת, הנישואים הדתיים נחשבים לכלום, וזה חולל שינוי גדול, והדבר הזה עשה רושם גדול על הרב הצעיר מירושלים. אחרי שהוא סיים את שליחותו ב-1873, הוא לקח כמה חודשים בצד וכתב ספר שנקרא זיכרון ירושלים, אבל זה בעצם הספר הזה זה בצורת מחזה. שם יש כל מיני דמויות שדנות ומתווכחות, בין אחד מהם זה רב צעיר שהגיע מירושלים. באמצע הספר פתאום יוצאת הכרזה, נשיא יהודי טוניס הודיע שעושים כנס עולמי של בעלי כל הזרמים והדעות ביהדות לדון על בעיות השעה. ואז תוך כדי הדיונים האלה בספר, זה כמובן מחזה, זה לא קרה במציאות, אחד הדוברים אומר, תראו, יש כל כך הרבה תמורות, כל כך הרבה שינויים, כל כך הרבה התפתחויות בעולמנו, אנחנו לא יכולים להמשיך ולהחזיק בעיקרון הקלאסי של הרמב״ם, שזו התורה בידינו לא השתנתה ולא תשתנה לעולם ועד, התורה היא נצחית. אי אפשר לנוכח כל התמורות האלה להמשיך את הרעיון של נצחיות התורה, כי הכל מתחלף. ואז בא הדובר שמייצג את המחבר אליהו חזן, הוא אומר לו, אין שום בעיה עם הרעיון שהתורה היא נצחית והיא לא מעובדת. וכך הוא כותב, בהיות התורה הקדושה ניתנה לבני אדם גשמיים ועלולים וחשופים לכל תמורה, בהתחלפות העיתים והזמנים, המושלים והגזרות, הטבעים והמזגים, המדינות והאקלימים, האם הקדוש ברוך הוא ידע שעם ישראל ייחשף משך תולדותיו לכל מיני ארצות, לכל מיני משטרים, לכל מיני חברות, ושהחברות האלה עצמם יעברו כל מיני התפתחויות היסטוריות? בטח, הקדוש ברוך הוא ידע כל זאת, ולכן מה? על כן כל דברי התורה באו סתומים עמומים, כן, בחוכמה נפלאה, ומקבלים כל פירוש אמיתי בכל עת ובכל זמן. כמה פירושים יש לפסוק
וגר לא תונה ולא תלחצנו. על מי מדובר? על היהודי שלא ילחץ לגר. לפי הפשט מדובר על לא יהודי שחי בתוך החברה הישראלית בימי התנך. באו חז"ל ואמרו, פירוש הפסוק הזה זה גוי שהתגייר ואנחנו צריכים להתייחס אליו יפה. האם יש אולי לפסוק הזה עוד פירושים? אומר הרב אליהו חזן, wait and see. התורה זה דברי אלוקים חיים, ולכן עקרונית יש לזה אין סוף פירושים. והפירושים האלה ויישומם הם נתונים לשיקול דעת של חכמי ישראל. מהאל הקדוש נקדש בצדקה וקידשנו במצוותיו לשמוע אל השופט, כאשר יגזור עומר כל פרנס ושופט לפי הדור והטרור. ובקום אחריו דור חדש ושופטיו, כאשר יראו חכמי הדור החדש, כי אין רוב הציבור יכולים לעמוד בגזירה ההיא. עכשיו לא מדברים על רוב הציבור הדוסי, רוב הציבור היהודי, ניתנה רשות בידו להוסיף ולגרוע, להרוס ולמטוץ, לבטל ולקיים, כאשר יעלה על רוחו ביראת השם על פניו כל היום. בעצם יש המון אופציות בתורה שלא מומשו, שטרם מומשו, שאולי מישהו אמר את זה פעם, אבל אנחנו לא נוהגים על זה ככה היום, אבל אולי יגיע הזמן שעכשיו זה כן מתאים ליישם את זה. וזה נתון, בשביל זה יש אנשים שעוסקים בתורה ועוסקים, והם מיישמים את הפירוש הנכון ואת המשמעות הנכונה לפי מיטב שיקול דעתם. אכן תורת אמת הכתובה באצבע אלוהים חרות על הלוחות, לא תשתנה ולא תתחדש עולם ועד. אז מה נצחי? לשון התורה כפי שקיבלנו ממשה היא נצחית. תו אחד של התורה, עוד אחד של התורה, היא לא תשתנה. מה לא נצחי? פירושי התורה. פירושי התורה הם בלתי מוגבלים, הם אינסופיים כמו נותן התורה, ולכן אפשר להחזיק ולהחזיק בעיקרון של הרמב״ם שזו התורה לא תשתנה לעולם ועד, ולא לחשוב שהדבר הזה גורר הלכה או פסיקה מאובנת שלא יכולה להשתנות או להתאים את עצמה לאור הדורות והנסיבות. ולטעמי כאן הרב אליהו חזן עשה מהלך שמיישם בצורה מעניינת מדרש, כי אנחנו מכירים את הפסוק, והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. מה זה חרות? זה אבן, בתוך האבן חקוקות אותיות. מה לנו יותר קבוע, נצחי וקשיח מכך, נכון? אומר המדרש ואבות דרבי נתן, אל תקרא חרות אלא חירות, חירות על הלוחות. ומזה הבאתי את הכותרת של הערב. עוד 5 דקות ואני מסיים, יהיה לי בדיוק 60 דקות. הרב חיים דוד הלוי, שהיה רב הראשי של תל אביב ונפטר ב-1998, באחד מתשובותיו ההלכתיות, הוא אומר, גדר הלכה, מושג הלכה הוא משורש הלוך. המושג הלכה קיבל משמעויות שונות ברבות הימים, אך ההגדרה הראשונית המקורית, דבר שהולך, הוא בא מסיני ועד עתה. אך מקום אתה לשאול, כיוון שברור שכל חוק או תקנה אינו יכולים להחזיק מעמד זמן רב מפאת השינוי בתנאי החיים,
וכאן הוא חוזר על דברים שכתב הרב עוזיאל, שהוא היה גם מקורב אליו באחרית ימיו של הרב עוזיאל, וחוק שהיה טוב לשעתו אינו מתאים אחרי דור יותר וטעון תיקון ושינוי וכדומה. כל הזמן הכנסת ובתיהם חוקקים בעולם עוסקים בעדכון החוק הפלילי, בעדכון דיני חוזים, בעדכון כל מיני דברים. למה? כי דברים כל הזמן משתנים. כיצד תורתנו הקדושה נתנה לנו חוקים ומשפטים צדיקים וישרים לפני אלפי שנים, ואנו ממשיכים לנהוג לפיהם עד היום ואף נמשיך עד סוף כל הדורות? כיצד קרה שאותם חוקים היו טובים לשעתם וטובים עד עצם היום הזה? אמנם ודאי שהקדוש ברוך הוא נותן לתורה, הוא צופה במבית עד סוף כל הדורות ונתן לנו תורה שתתאים עד סוף כל הדורות, אבל עלינו להבין כיצד. הוא אומר דבר זה היה אפשרי רק משום שניתנה הרשות לחכמי ישראל לדורותיהם לחדש חידושי הלכה על פי שינוי הזמנים והמקרים, ורק בזכות זה נתאפשר קיומה של תורת ישראל ויכולים היו ללכת בדרך התורה והמצווה. עכשיו הוא, אני אגיד בעל פה, הוא שואל שאלה. הרי כתוב במדרש, אוקיי, שהקדוש ברוך הוא הראה למשה דור דור ודורשיו, אפילו מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש לפני רבו, הוא הראה לו. אז הוא אומר, רגע, אם משה ידע את התוכן של כל החידושים וכל זה ומה שיהיה משך כל הדורות, למה הוא לא גילה את זה לעם ישראל אז, וזה היה מבטל את הצורך של כל הפרויקט הזה? אז הוא אומר, לא. מה שהקדוש ברוך הוא הראה למשה זה לא את התוכן של החידוש של אף רב באף דור. הוא הראה לו שהם עוסקים בחידוש, שלימוד התורה שלהם כרוך בתהליך של חידושים. ועל ידי זה שהוא הראה את זה למשה, משה ידע, ואת זה הוא הנחיל ליהושע ויהושע לזקנים וכן הלאה, ש תורת ישראל ניתנה על מנת לחדש חידושי הלכה, לחדש חידושים בתוך התורה, ולא נועדה שתמיד נשאל מה הייתה הכוונה המקורית. מכל מיני סיבות, בין השאר, אם מדובר בקדוש ברוך הוא, מה פירוש כוונה מקורית? זה כוונה אינסופית. ולכן מה שהמטרה של כל הדבר הזה שהוא אומר, המדרש בא ללמד אותנו שיש לגיטימציה, in fact זה היסוד של הפרויקט של לימוד תורה, זה החידוש המתמיד בכל הדורות ובכל הזמנים. ואני קורא לקטע לקראת הסוף, ותועה מאוד כל החושב שההלכה היא כפואה ואין לסטות ממנה ימין ושמאל, אלא עד רבה אין גמישות היא גמישותה של ההלכה. ואני קופץ שתי שמות, רק בזכות גמישותן של ההלכה יכול היה עם ישראל בכוח חידושים רבים ומועילים שחידשו חכמי ישראל לדורותיהם ללכת בדרך התורה והמצווה אלפי שנים. ואם יעמוד להם לחכמי דורנו אומץ ליבם לחדש חידושי הלכה לאמיתה של תורה ונאמנות מוחלטת לגופי ההלכה הכתובה והמסורה, תוסיף ההלכה להיות דרכו של עם ישראל עד סוף כל הדורות. אבל שימו לב שהוא אומר, ואם. אם יעמוד להם אומץ ליבם לחדש חידושים, אז התורה תמשיך להיות תורת חיים, אמרו כל עם ישראל. על כל פנים, אלו הם היסודות הרעיוניים העקרוניים של גדולי חכמי הספרדים, ומכאן המשמעויות והעושר החשוב הפוטנציאלי עבור כל עם ישראל בהווה ובעתיד. תודה רבה. בואו נאפשר שתי שאלות בבקשה לציבור. יעל דהן, בבקשה. אצלנו, אוכל לשאול אותך, ריבוי האקסנטים שלך, המבטאים שלך, מה המוצא שלך?
אני אענה לך. אמריקאים. אני אענה לך באופן אישי, אבל היית צריכה לדעת מדברי הקדמה שלי שזה לא רלוונטי. שייקספיר היה אנגלי, אבל זה לא מה שרלוונטי. שאלות? בבקשה. בתחילת דבריך אמרת שאצל האשכנזים היה אורתודוקסים, רפורמים וקונסרבטיבים, ואילו של הספרדים זה לא היה. אי אפשר בדיעבד לומר שהספרדים היו רק אורתודוקסים? לא. לא? כי סימן ההיכר של אורתודוקסיה א', אוקיי. נחזור לשאלה. תשאל. השאלה הייתה האם אפשר, אי אפשר לומר, אני אמרתי שאז ספרדים לא היו רפורמים ולא היו קונסרבטיביים, לא היו אורתודוקסים, והשאלה הייתה האם אי אפשר לומר שהם היו רק אורתודוקסים. אוקיי, לדעתי לא. שתי תשובות בדבר, כי כפי שאנחנו רואים היסטורית, וזה בולט במדינת ישראל, אבל לא רק במדינת ישראל, האורתודוקסיה בעת החדשה הושתתה על שני עקרונות. אחד, החדש אסור מן התורה. אוקיי? חלום הבלהות שפוסק הלכה אשכנזי זה שיגידו עליו שהוא רפורמי. גם אם הוא הגיע לתוצאות על ידי מהלך הלכתי מבוסס על המקורות, ברגע שיגידו, כמו שבפוליטיקה יש כל מיני שיעור, הוא שמאל. Okay? ברגע שיגידו על מישהו את זה, זה לא חשוב מה הוא באמת. על ידי זה פסלו אותו, אוקיי? ואחד, אני זוכר שפעם אני וחברי הגשנו מאמר לכתב עת Tradition שיוצא לאור בישיבה יוניברסיטי בארצות הברית בענייני גיור, והם סירבו לקבל את זה, החזירו לנו את המאמר. למה? הם אמרו, כי אם אנחנו נקבל או נפרסם את המאמר הזה, יוצא שחלק מהדברים שהקונסרבטיבים אומרים זה נכון. אוקיי? אז הרעיון הבסיסי, א', החדש אסור מהתורה, וברגע שמישהו רוצה להיות דינמי, לחדש, לזה וזה, זה כבר מיני וטענה לפסול בלי שאנחנו צריכים לדון לגופו של העניין. ב', מהלך שקרה כתוצאה בקהילות, אוקיי, בקהילות ה... אשכנזיות, בהרבה מאוד ארצות ומקומות, זה שאנשים אומרים, כל אלה שלא כמונו, אנחנו פוסלים אותם, אנחנו לא רוצים אותם בקהילה שלנו, אנחנו לא רוצים אותם מתפללים איתנו, וזה וזה, שיכו והתפללו במקום אחר. זה לא בעיה שלנו, כל האנשים האלה, וזה גישה הפוכה לגישה של חכמי הספרדים, שאומרים, עקרונית, כל יהודי עלינו, שאנחנו פוסקים הלכה, אנחנו צריכים לקחת בחשבון לא רק את האנשים שממילא באים כל הזמן לבית כנסת וכו'. מה קורה עם הציבור והציבור, מה אנחנו עושים כדי לא לגרום לניכור והרחקה של הציבור? ברגע שיש מנטליות כזאת, אנשים לא בהכרח רוצים לגור בקהילה נפרדת, ביישוב נפרד, בעל צביון אחיד, בשכונה כזאת, וכל המהלך של העולם החרדי, אחרי זה מגיע לפיצולי פיצולים, אתה לא רוצה להיות עם חסידי בובוב, כי אתה חסידי וכן הלאה. אז אתה רק רוצה בקהילה סגורה שלך, מה קורה עם כל עם ישראל? Not my problem. אוקיי? והגישה הזאת היא אנטיתטית לגישה של חכמי הספרדים. שאלה אחרונה. בבקשה. ציטטת פה והלוחות מעשה אלוהים נאמר, והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות, חרות בתף. נכון. ואתה ציטטת חרות על הלוחות. עכשיו, חרות בתף זה לא חרות באבן. בטט זה חרות. אלא מה זה? זהו, אני אומר, למה זה חרות בתף ולא בטט? קודם כל, קודם כל, ככה כתב הקדוש ברוך הוא את התורה, אוקיי? חרות על הלוחות. עכשיו, מבחינה סמנטית, התף והשין מתחלפים כמו שור, ותורה, אז חרות וחרוש זה דבר קרוב, וזה דבר שעושים חריץ, שזה גם קרוב מבחינה לשונית, ואוקיי, אז חרות עם תף זה, ועם תת, השתקענו אתמול אשתי ואני במילון, שאומרים, מה זה חרות עם תת?
תסתכל בחרות עם טף. בשני הצורות, אבל הדבר הזה, על ידי זה שזה כתוב עם טף, זה פותח את הפתח למדרש הזה, אל תקרא חרות, אלא חרות. בדקדוק הרגיל, חרות זה חריטה פיזית, וחרות זה לא פיזי, לא חריטה פיזית. בדקדוק הרגיל. אוקיי, אבל באבן פה הכוונה שזה... אדורם, רצית? לא, רציתי להעיר שגם הבסיס למדרש הזה, שכמעט באותו פרשה כתוב בחטא העגל, ויצר אותו בחלת, ושם כתוב עם טט. נכון. וההבדל הזה בין הלוחות לבין העגל הוא חלק מהמשחק שפה מקפיץ את הדבר הזה. אוקיי, יפה. אחרונה. אחרונה, טוב. אני יכול להיות פה על חצות, אין לי יותר חובות הערב. קדימה. מה עמדתו של הרב עובדיה יוסף הייתה? כל הנושאים האלה. אוקיי. הרב עובדיה יוסף הוא דמות מאוד מעניינת, כי הוא היה על הסף של כמה עולמות. אוקיי, הרב עובדיה יוסף גדל בירושלים, לא בין החומות, מחוץ לחומות, והוא למד בילדותו בתלמוד תורה שהקימו חרדים אשכנזים למען אחינו הספרדים שהם לא התקלקלו. והשכונה שהוא גדל שם הייתה שכונה מאוד שמרנית. היו עדות שונות, אבל כולם היו שמרניים. אחרי זה הוא למד ב... ישיבת פורת יוסף, שגם שם חלק מהרבנים היו בעלי נטיות שמרניות. ולמשל הרב עתיה, הרב עזרא עתיה, שהיה הראש המיתולוגי והיה מעולה בעיון הספרדי, הוא בשלב מסוים התקבל למועצת גדולי התורה של אגודת ישראל. אבל מה? העובדה שהם הזמינו אותו לא אמר שהם יפסיקו עכשיו לדבר יידיש. אז אחרי כמה פעמים שהוא בא לספות שלהם, הוא אמר, חבל, כל הכבוד להם, אני מאוד מכבד את גדולי התורה האלה, אבל אני לא מבין יידיש. זה בזבוז זמן, בשבילם לא חשוב, בשבילו לדבר עברית, והוא ספרדי. אז, אבל הרב עובדיה יוסף גם נחשף ושלט בצורה בלתי רגילה בספרות ההלכתית מכל הסוגים, והייתה לו נטייה לעצמאות מחשבתית. אוקיי? כשהוא הגיע לגיל 17, הוא בא ממשפחה קשת יום, נתנו לו שירוויח כמה גרושים על ידי זה שהוא יעביר שיעור הלכה יומי בבית כנסת שם בשכונה, והספר שממנו למדו זה היה הבן איש חי. והוא היה בא בגיל 17, אומר, טוב, הבן איש חי אומר ככה, עושים, פותחים את ספר התורה, עושים ככה, לא נכון. לא נכון. כי הוא פיתח שיטה עצמאית שלו, שזה לא נכון שאנשים צריכים להיות כפופים לפסיקה הדתית. מי שהגיע לארץ ישראל, הוא הגיע כמו מקום של... לא עושים מלאכה בערב פסח, או כן עושים מלאכה בערב פסח. מי שעבר קבוע מאחד המקומות השני להתיישב שם, צריך לקבל עליו את מנהגי אותו המקום. אז הוא אומר, מנהגים זה לא מנהגים גנטיים, זה מנהגים גיאוגרפיים. ברומא עשה כרומאים, בארץ ישראל עשה כמנהג ארץ ישראל, שזה מה? מרן רב יוסף קארו. כל העיראקים חשבו שהוא בוגד, תוקע עסקים במסורת העיראקית, שהבן איש חי נפטר רק איזה 20-30 שנה קודם, והוא זה. ולכן כשהרב עובדיה יוסף סיים את עבודתו, את לימודיו בפורת יוסף, עשו עליו חרם, הוא לא יקבל עבודה בארץ. אז הרב עוזיאל, יחד עם הרב אהרון שווקה מקהיר, הסבא של חיים סבתו, סידר לו להיות דיין בקהיר. כי בארץ עשו עליו חרם, אוקיי? וזה רק בדי עמל ובזכות המקוריות. הוא היה מאוד מקורי בהרבה מאוד תחומים ועצמאי. יחד עם זאת, הייתה לו גם נטייה לשמרנות. הוא היה יותר שמרן
מהרב עוזיאל, מהרב חזן, מכמה וכמה רבנים ספרדים אחרים. יותר כן, לפי דעתי, באחרית ימיו, ש"ס, בגלל שהיא עשתה ברית עם החרדים האשכנזים, אז הוא יותר ויותר נכנס לקטע הזה, והדבר הזה בא לידי ביטוי מובהק במקרה של עמנואל. מה היה בעמנואל? היה בית ספר חסידי חרדי, שיש שם בנות ספרדיות, ובשלב מסוים החליטו לבנות האלה לא מתאימות לנו, עשו חומה באמצע בית כנס, באמצע הזה, בנות ספרדיות לפה, בנות אשכנזיות לפה, ועכשיו אחד האבות של הספרדים פנה לש"ס. והוא אמר, בשביל זה אתם קמתם, בגלל האפליה נגד נגד הספרדים במוסדות האשכנזיים, תצילו אותנו. באותה עת ש"ס אבל הייתה כבר בת ברית, היא הייתה צריכה להחליט האם היא יותר חרדית, יותר ספרדית, והיא החליטה שהיא יותר חרדית. היחידי שלא הלך עם הקו הזה באותה עת של ש"ס, זה הרב חיים אמסלם. שהרב חיים אמסלם, הוא משמר את העצמאות הספרדית ואת המקוריות, ולכן הוא בכל מיני תחומים אומר מה שהוא, והוא לא בפוליטיקה של ש"ס יותר. אבל אז הרב עובדיה יוסף זה מקרה, זה דוגמה מאוד מעניינת, ויש פה פסיקות לכאן או לכאן בצורה מאוד מגוונת. תודה רבה לפרופסור צבי זוהר על הרצאתו המרתקת, מאלפת, מעניינת, ואנחנו ניגש לתפילת ערבית, וכמובן צריך להודות לאכסניה. תודה רבה לקהילת שכונת ט', בראשם רוזנברג. תודה לך, כל טוב.